שרון, מהנדס עיבוד תמונה וקומפיוטר ויז'ן בחברת HP, סייטקס, מי שמכיר, ונתניה. אוקיי, אז בעצם המוצר שלנו זה מדפסת מאוד מאוד גדולה, שמדפיסה בצורה תעשייתית על קרטונים. זאת אומרת, מדובר על מפעלי קרטונים, שלדוגמה, מדפיסה לדוגמה קרטונים של קוקה קולה, אז היא מדפיסה את התמונה של קוקה קולה, זה המקרה הפשוט, וכן הלאה וכן הלאה. בגדול, על כל קרטון כזה יש ברקוד, שכדי שהברקוד יהיה קרי על ידי סקנרים, צריך למצוא אותו בתמונה לפני שמדפיסים, לעשות עליו כל מיני פעולות של מורפולוגיות ב-Image Processing, כדי לשפר את את ההכנה שלו לפני הדפסה, ובעצם אז שמדפיסים, אז בעצם יש מעין אופטימיזציה של או בעצם ביטול של ההרחבה של הדיו. מה שקורה אם מדפיסים בלי זה, בעצם הדיו הוא מתרחב, מתפשט, ובעצם הקווים מתחברים או מטושטשים, כל מיני כאלה דברים, ואז קשה, הסורק לא מצליח לקרוא. מה שצריך לעשות זה למצוא את הברקוד בתוך תמונה ענקית של עשרות אלפי פיקסלים, כל תמונה, תמונות מאוד מאוד גדולות, למצוא איזה משהו, כמה מאות פיקסלים, כמה מאות פיקסלים, לעשות את הפרוססינג הזה שאמרתי, המורפולוגי, ואז בעצם רק לשחרר את זה להדפסה. זה צריך לרוץ מאוד מהר, כי זה קצבים מאוד גבוהים של הדפסות, של עשרות אלפי עותקים ביום, אז בגלל זה גם דרוש שזה יהיה מדויק, למצוא את זה בדיוק, כדי לא לפגוע בשאר התמונה, וגם צריך לרוץ על קבצים מאוד גדולים. אוקיי, אז בהתחלה התחלנו עם טרנספר לרנינג, מה שרועי הראה קודם, של אלכסנט, ובמחשב לפטופ זה לקח 25 דקות, ובמחשב חזק כבר עם GPU חזק זה לקח משהו כמו 18 דקות, עדיין זמנים מאוד מאוד גדולים. אז אחרי זה דיברנו עם MATWORKS ו-SYSTEMATICS, ובעצם הם אמרו שיש להם את הכלי הזה, את ה-GPU קודר, קודם כל שיוכל להביא את זה למצב של קוד C++, כי זה מה שמעניין אותנו, בסופו של דבר, כי זה צריך לרוץ בתוך אפליקציה אמיתית. וגם הם הציעו לקחת את מה שאנחנו עשינו, ובעצם לשפר אותו, לעשות קוסטומיזציה לכל ה... קטע של בעיקר הצעת ריג'ונים וקלוסיפיקציה ראשונית. בעצם זה שני סטנדרטים של ברקודים שאנחנו מחפשים, וכמו שאמרתי, צריך לעשות לזה אופטימיזציה בעיבוד תמונה. כמו שכבר אמרתי, השתמשנו באלכסנט בהתחלה, והביצועים לא היו טובים כל כך, אחרי זה ניסינו... החבר'ה ב-MATWORKS ניסו גם פאסטר ופאסטר RCNN, וגם כן זה עדיין לא הגיע לביצועים, והיינו צריכים משהו יותר קוסטומייזד. עכשיו קצת על התהליך, אז אפשר לראות פה תמונות של הבנק תמונות שאני עצרתי בעצם לאימון, כל מיני גדלים של ברקודים, כל מיני צבעים, כל מיני רקעים, כל מיני אוריינטציות, סך הכל משהו כמו זה 1,000 תמונות, ולקחתי מ-ImageNet 1,000 תמונות אחרות שזה לא ברקוד, ובעצם מה שאימנו את הרשת בהתחלה לעשות, זה רק לעשות קלסיפיקציה בין שני אובייקטים, זאת אומרת, אם זה ברקוד או לא ברקוד. זה ברמה של האלכסנט. זה האלכסנט המקורי, עם שינוי של, כמו שרועי הראה מקודם בטרנספר לרנינג, עם שינוי של ה... זה לפני השינוי, זה עם עדיין עם 1,000 קלאסים בסוף, ואנחנו עשינו שינויים לשני קלאסים, או ברקוד או לא ברקוד, אוקיי? ולאחר מכן, אחרי שאימנו את האלכסנט לזהות ברקוד או לא ברקוד, לקחנו RCNN דטקטור, שהוא ממש צריך למצוא את הברקוד בתוך התמונה. פשוט לקחנו 20 תמונות עם ה-Image Labeler, בהתחלה עשינו את זה בלי ה-Image Labeler, שזה היה מאוד ארוך. אחרי זה אימג' לייבלר, ובעצם הרצנו את הדטקטור, ובעצם הוא מצא את הברקודים מאוד מאוד מדויק, ברמת ודאות של כמעט אחד, אבל הבעיה שזה מאוד איטי.
זה הדוגמה למטלאב לייבל. אוקיי, אז פה נכנסו מטוורקס עם הפתרון שלהם. השיפור דרמטי בביצועים, 20 שניות לעומת 18 דקות, באותו מחשב, מחשב של תחנת עבודה עם כרטיס גרפי חזק. בעצם מה שהם עשו, הם לקחו את ה-CMYK, את תמונת CMYK, הפכו את זה לתמונת מונו, והכניסו את זה לרשת שנקראת יולו, שדיברו לה גם מקודם, שמה שהיא עושה, היא בגדול מוצאת אזורי עניין עיקריים ששווה לחפש בהם את האובייקט, ואז זה מעביר את זה לאלקס.נט, שבעצם בצורה מאוד ממוקדת מוצא את הברקודים בצורה מדויקת. פה אפשר לראות תוצאות קצת של זה. איך שזה, זה תמונה צבעונית בגדול שמודפסת, אבל מה שהם מציגים פה זה תמונת מונו עם הזיהויים של הברקודים. יש דיסלוקציה קטנה, אבל זה אפשר בקלות עם הוספה של איזו פונקציה קטנה להתגבר על זה. זאת לא הבעיה. אוקיי, אז פה אפשר לראות את הפרפורמנס אנליסיס מבחינת הזמנים, אז אפשר לראות באמת, יש פה את שלנו, HP, זה שזה מה שאמרתי בהתחלה, שזה האלקסנט הרגיל, שלקח 2,500 שניות, לעומת 20 שניות של הפתרון שהם הציעו. כמובן, זה לפני קידוד. עכשיו אנחנו עובדים על המערה של זה לקודה, וזה יהיה עוד יותר מהיר. מבחינת האקורוסי, יש טיפת תשלום. האקורוסי הממוצע הוא 0.6 במקום 0.7. אבל עדיין זה מספיק טוב. אפשר לציין שפיתחנו גם אלגוריתם אחר, שהוא לא ב-Deep Learning, Image Processing רגיל, מה שנקרא, והגיע פחות או יותר לאותם ביצועי זמן ודיוק. ובעצם זאת הייתה אחת המטרות שלנו, לבדוק בעצם את היכולות של כל התחום הזה, להיות תחרות ל-Image Processing רגיל בעצם. אוקיי, זה קצת, אם עושים זום אין לתוך התמונות, אז אפשר לראות בכחול את התוצאות של האלקסנט, האיטית, ובאדום את התמונות של את המציאה של בעצם הקוסטום, הרשת קוסטום עם היולו והאלקסנט ביחד. אפשר לראות שפחות או יותר נותנים אותם מיקומים, אבל הרבה פחות זמן.